שיתוק מוחין הוא נכות שנגרמת כתוצאה מפגיעה מוחית בעת הלידה, או תוך פרק זמן קצר אחרי. נולדתי כאח תאום בגרמניה, במחנה עקורים. כך התחילו עד רבים מהסיפורים. ביום בסיסי צגרי, קר ומעונן, אגדות הנהר מים, לזוג הורים פולנים שאהבו לרקוד ריקודים סלוניים. משהו שם נדפק בלידה, והגחתי לעולם מבלי לומר תודה. כי ברגעים הארוכים שעצרתי את נשמתי הארורה, דפקתי לי את הצורה והורה ללא כזאת את הצרה. למעשה השיתוק מוחין שלי הוא נובע מהיריון לא תקין, מפגות. והיריון לא תקין שגרם ללידה מוקדמת בשבוע 28. הפגיעה גרמה לפגיעה מוטורית בעיקרה, לא שכלית. הפגיעה המוטורית מתבטאת בעיקר ברגליים, גם בראייה קצת, אבל אני מבחינה שכלית ברוך השם בסדר. בגיל 3 התחלתי ללכת כאגם בגילופין, הולך, נופל, מועד וקם. רופאים גזרו בהחלט שיתוק מוחין. מפגר לא, אבל מטומטם. אנשים, ארגון נכי שיתוק מוחין, הוקם על ידי אבי סלומה. לאחר שנים רבות שהייתי פעיל במספר ארגונים וולונטריים ולמען נכים, פנו אליי נכים שסובלים משיתוק מוחין וטענו, למה אתה לא מטפל בנו? אנו ללא אבא ואמא. בואו נקים ארגון לטפל אך ורק בנכי שיתוק מוחין. היססתי בהתחלה, כי היה לי קושי, בוא נאמר, לא האמנתי ביכולת שלי להקים ארגון עצמי. היה לי קושי. היה לי חברי הנהלה שהקימו את העמותה. בלעדיהם העמותה לא הייתה קמה. בארץ הנושא הזה הוא די בחיתוליו, אפשר לומר. הארצות שמתקדמות בטיפול בנושא של שיתוק מוחין זה שוויץ, גרמניה ואנגליה. אז עכשיו המטרה שלי היא לפנות לארגונים בארצות האלה ולקבל מידע ולהעביר את המידע קודם כל לאנשי מקצוע בתחומים, מקצועות פארה-רפואיים ורפואיים ואנשי חינוך וגם לציבור הרחב. השנה, כמו גם בשנים קודמות, נערכה במגרשי התערוכה תערוכת סיוע. בתערוכה הוצגו ציוד, אביזרים ואמצעים שונים עבור אוכלוסיית הנכים ולאנשים בעלי צרכים מיוחדים. אנחנו פעם ראשונה שמציגים כאן בתערוכה, וזו הזדמנות מצוינת לחשוף את הארגון שלנו, ואתם כאן בזה שאני מתראיינת לטלוויזיה הקהילתית, אתם גם נותנים לנו כאן הזדמנות של חשיפה, ואני מאוד מודה לכם על זה. בדקנו בתערוכה מחירים של אמצעים חיוניים עבור נכי שיתוק מוחין. מתחילים בסביבות 17,000 שקל ונגמרים ב-80,000-90,000 שקל. ויש גם כיסא העולה על מדרגות. מכשיר כזה עולה 38,300. מעטים הם יכולים לעמוד בתשלומים הגבוהים האלה ולרכוש את הציוד. בעיה חמורה נוספת של נכי שיתוק מוחין היא טיפול ושיקום של השיניים, הפה והלסת. אנחנו למעשה נולדים עם דפורמציות במערכת השלד, וגם בגלל, יש עוד דבר שנקרא ויסות כוח, אנחנו סוגרים בצורה חזקה את הלסת, וזה גורם לשחיקה של החניכיים ומערכת והלסתות, ואז השיניים נחלשות ונגרמת הששת, וזה מביא לריקבון ולכל מיני דברים שזה אחר כך מביא לטיפולי שיניים יקרים כמו הקירות והשתלות. רק מעטים מגיעים לרמות תפקוד, השכלה וקריירה במגזר הפרטי והציבורי, ואלה שזוכים רובם בעלי יכולת תפקוד גבוהה. אני בשנות ה-40 לחיי. לדאבוני אני לא עובדת, אני התנדבתי אמנם ברמת גן, במחלקה לרווחת הגמלאי,
אבל אני נפגעתי מזה כי לי אמרו נכי CP, את לא יכולה לעבוד בעירייה כי אתם נכי CP מעוותים, ואתם בעצמכם יכולים לראות ולשפוט שאני לא מעוותת. במשרד המשפטים קיימת נציבות שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, ופגשנו בנציגיהם בדוכן שהקימו בתערוכה. יש את הנושא של העדפה מתקנת שקיימת בתוך משרדי הממשלה. אם בן אדם ניגש למכרז במשרדי הממשלה והוא אדם עם מוגבלות חמורה, הוא זכאי להעדפה מתקנת. במקרה שאת כרגע הצגת, אם אותה בחורה יכולה להראות שיש לה אותם כישורים כמו מתמודדים אחרים על התפקיד והיא לא קיבלה את התפקיד בגלל שהיא אדם עם מוגבלות, יש לנו סמכויות בחוק לפעול ובעצם לנקוט בצעדים משפטיים. על מנת לקדם את ענייני הארגון מגיע אבי לכנסת לעתים קרובות. הפעם הוא נוסע עם נוח גבעולי, חבר הנהלת הארגון, כדי לפגוש את חבר הכנסת אילן גילאון. אבי, אתה מכיר אותי, אני אוהב להביא חוקים שעוברים, לא לעשות הצהרות חוק. בגלל זה התקפתי עם חוק 4 שנים, זה היה חוק שוויון זכויות לאנשים מוגבלות. משרד התחבורה מכיר בקלנועית ככלי רכב באותו קריטריון ככיסא גלגלים ממונע. כן. דוקטור רוטן, פרופסור רוטן, מנכ"ל תל השומר, הגדיר את זה ככלי רפואי לכל דבר. מי מכיר בזה? הביטוח הלאומי ומשרד הבריאות. מה הוא שונה בכיסא גלגלים? אם אתה מכין לי, אני יכול להכין לבד, אם אתה מכין לי את הנושא של הקלנועית, למה לא יכירו בקלנועית על פי הסעיף ככלי תחבורה? אתה עוזר לי מאוד, אני מוכן... לא, ככלי רפואי, לא ככלי רפואי, לא ככלי תחבורה. הפעם הוא עלה נושא ההכרה בקלנועית על ידי הביטוח הלאומי ככלי רפואי. אבי צריך עכשיו להכין את הצעת החוק, אשר יוגש על ידי חבר הכנסת אילן גילאון. האם החוק יעבור? ימים יגידו. ואני רוצה בהזדמנות זאת לפנות לציבור שמי שצופה בנו, שכל מי שיש לו שכן, מכר, קרוב משפחה, חבר שיש לו במשפחה פגוע שתוק מוחין, לפנות לארגון שלנו שיצטרף ויעזור לנו במגוון תחומים.